הסקט 710. עדויות משבעה באוקטובר. אני זוכר כשהייתי בשיקום בסורוקה, בימים הראשונים, הייתי על אופניים, הייתי גמור וכאוב. אז הגיעה אמא של בני הריין לבקר אותי, שהבן שאני נהרג מלחמת לבנון השנייה. והיא לא רצה להפריע בטיפול, אז תוך שאני מפדל, היא מדברת איתי. ואז היא אמרת לי, למה אתה עושה את זה כזה לאט? עכשיו אני כדור ברגל, מזיע, גומר על עצמי בכאבים, היא מתחילה לנזוף בי. למה אתה עושה את זה כזה לאט? אתה לא מבין שאנחנו במלחמה? המלחמה עכשיו שלך היא להבריא? אתה צריך להבריא, קדימה, יותר מהר. ואני עם האמירה הזאת עובר אחר כך לקהילה שלי. זה הרב שחר בוצחק. בשבת בבוקר, הוא ובני משפחתו התעוררו לכל האזעקות והמתחים שנשמעו באופקים. הרב שחר, שהבין כי מדובר באירוע חריג, פתח את הטלפון הנייד שלו, למרות השבת. אחרי שקרא את ההודעות שהחלו להצטבר בו, לקח את אקדחו האישי ויצא לכיוון הירי. בדרך, חברו אליו חייל בחופשה ומאבטח, ויחד הם נלחמו במחבלים. מאחד הצורות שנראו לעברם, החייל נהרג, ושחר נפצע. אחרי שהשתחרר מבית החולים וחזר אל הקהילה שלו, הוא חזר עם שליחות. להקים באופקים כיתת כוננות, ולהמשיך להילחם למען ההחלמה של הקהילה שלו באופקים, ושל עם ישראל כולו. זאת העדות שלו. יום לפני שישי בערב, שמחת תורה. שמחה גדולה בעיר אופקים. כל הקהילה רוקדת, יחד עם בחורה מכינה באופקים, סביב ספרי התורה. שמחים, אשר בחר בנו מכל העמים ונתנו תורתו. החגיגות מסתיימות בשעה מאוחרת יחסית, בסביבות 9:30-10. מאחר מכן אנחנו הולכים לארוחת ערב אצל המשפחה, ארוחת ערב שבת, ארוחת ערב חג, ואז חוזרים לבית בסביבות 12 בלילה, מגיעים הביתה. הדבר הבא, 6:30 הבוקר, אנחנו מתעוררים כמו כל תושבי הדרום למטח של אזעקות ונפילות. אני כתושב אופקים בשנתיים האחרונות מבין שכמות המטחים היא חריגה. היינו גרים 14 שנה בעוטף עזה, במבטחים ובעין הבשור. אני הייתי שם גם חבר כיתת כוננות הרבה מאוד שנים, עד היום בעצם. ואני מבין שזה חריג בעוצמה, נקרא לזה אפילו אולי בהתעקשות. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש מטח, יש יריעה, יש קסם, שבא להפחיד, לעורר את האנשים, אבל כזאת עקשות של ירי אחר ירי, זה היה נשמע ירי עם מטרה, ירי עם כוונה, ירי עם אופי. אז לכן כשאנחנו נכנסים ויוצאים מהממדים, אני פותח את הוואטסאפ שלי בשבת קודש, בחג, ואני מסתכל, מחפש לראות בקבוצת וואטסאפ של הקהילת כהנות שלי. בעוטף עזה לקבל עדכון, ובאמת הרב שט שלנו, דן אסולין, מקפיץ אותנו הקפצת אמת. הוא כותב לנו בקבוצה, חברים, חשש לפשיטה. כולם עולים על ציוד ונשקים, וברגע שהירי נגמר, אנחנו מתחילים סריקות במרחב. אני מעדכן את אשתי, ואומרת לי, פשיטה? לא הבנתי, מי פושט על מי? כאילו, הם פושטים. אני מעדכן את דן שכמובן אם צריך אני מגיע, ואז תוך כמה דקות האירוע משתנה. האירוע תופס פרופורציות אחרות, זווית אחרת לגמרי. אנחנו גרים פה בשכונה הכי קרובה לעזה, בכניסה של אופקים, ונכנסים כמה מאות מטרים מכאן. שלושה טנדרים עמוסים במחבלים חמושים מכף רגל ועד ראש, ב-RPG, טילי לאו, טיל מגד מסוקים, רימונים, קלצ'ניקוב. הם נכנסים כמה מאות מטרים מכאן, שניים מהם פונים ימינה ונוסעים בכיוון הזה, אחד מהם נכנס מתוך השכונה, כשהם רואים את הבתים של היהודים, הם מתחילים לבצע ירי. פה בשכונה, 200 מטר, מתחיל ירי, כאן על הכביש. היה לנו אירוע חריג מאוד בשמחת תורה הזה, שהקהילה עירכה 80 חונכים ומדריכים של קו לחיים. בעצם כל השכונה פה הייתה מלאה, כל בית עירך פה, וזה נהיה פה פשוט כאוס, כאילו... וכל משפחה עכשיו, חוץ מדאוג לממד ולילדים שלה, יש לה פתאום פה עוד... זוג ילדים שצריכים לדאוג להם. באמת, למעשה מתחיל שם חמל. חמל שעושה טלפונים לכל ה-80 חניכים וחונכים לוודא שכולם בסדר.
יש לנו זוג חברים שיושב שם על כוס קפה של בוקר, שבע בבוקר, יושבים בגינה שלהם, והם יושבים הוא והאישה, ולפתע הם רואים שמתחיל עליהם ירי אוטומט, פתאום תופסים נכסים מתחת לחומה, וזה למעשה הייתה הטעות הראשונה של המחבלים, שהם לא המתינו ולא חיכו ברצח ליהודים, היו יכולים לחכות עוד שתי דקות, להגיע למרכז העיר, וזה היה אירוע אחר לגמרי. אבל הם חיכו 20 דקות נסיעה מעזה לאופקים, מגשרו בתים של יהודים של אופקים, ישר פתחו באש, מבחינתנו זו הייתה הקפצת אמת הראשונה שלנו, של כל השכונה. ואז במקום לנסוע למבטחים, אני מקבל יד אחר, ובעצם למעשה שומע שהירי מתבצע כאן, 200 מטר, 250 מטר ממני, אווירי. בהתחלה אתה עדיין לא קולט את זה. אתה חושב מה זה, נפצים, כאילו, שהיה בוקר באמצע מטחי קסמי, מי מפעיל נפצים? ואז אתה שומע את האוטומט, אתה מזהה את זה מהשירות הצבאי. אני אומר לאשתי להיכנס לממד, לוקח את האקדח האישי שלי, לוקח כובע זיהוי של כיתת כהנות, ויוצא רגלי לכיוון הירי. אני לא לוקח את הרכב אפילו, כי אני אומר שזה ממש ממש קרוב. בדרך אני רואה אנשים יוצאים מהבתים, לא מבינים מה קורה. אני פוגש ממש פה מחוץ לבית, חברה מהקהילה, הודיעה כהן, היא אומרת לי, הרב, אני בצוות צחי, אני יכולה לפתוח את הפלאפון, לעשות טלפונים לכל הצוות חירום, לראות מה קורה. אני אומר, בוודאי, אפשר. אני מתחיל בריצה לכיוון הירי. היה ירי מכמה כיוונים שונים, אבל היה מאותו מרחב. אני מגיע להתפצלות של רחובות, התחברות של רחובות, ומלפניי אני רואה שניים תופסים מחסה, שניים הכוחותינו. אחד מהם היה נאורי סעיד, חייל שהיה בחופשה בשבת. הוא גר בשכונה אחרת באופקים רחוקה יותר. אבל חברים מהשכונה פה התקשרו, כתבו בוואטסאפ, יש רעש של ירי. הוא קפץ עם הרכב שלו והגיע ממש מהר אפילו עוד לפניי. נוסף אליו היה פה חבר נוסף, חבר מהקהילה, שהיום הוא מאבטח בשבק. ונאוריי צועק לי מה שכל חייל בטירונות בלחימה מתרגל, זיהוי המצב, תיאור מצב. הוא צועק לי שלושה מחבלים חמושים. איך שהוא מסיים לצעוק את זה, אני חוטף צרור של קלצ'ניקוב שמרעיד את הרחוב. צרור ארוך, שאתה רואה פשוט כל הרחוב מתחיל לרעוד, גם קליעים, גם רסיסים, גם הרצפד, הקירות מתקלפים ועפים באוויר. אני תופס מחסה, זה ממש היה עובר ממש ממש לידי. אני תופס מחסה, דורך את האקדח, וכשהצרור נגמר אני מרים את הראש, מסתכל לכיוון שני החברים מקדימה, ואני רואה אותם שהם רוצים להתפצל, ואני צועק להם, חבר'ה, בואו נשמור על מבנה של חוליה. הדבר הבסיסי ביותר בלחימה, נשמור על שליטה בכוח, וגם בתפיסה שלי כרגע. הם שלושה מחבלים, אנחנו שלושה. קדימה, נאכל אותם, לא מסובך. למפרע, התברר אחר כך שהיו קרוב ל-20 מחבלים, יש כמה גרסאות, 25, 16, 14, אבל היו בסוף בערך 20 מחבלים בגוש אחד, שהיו פשוט בכל רחוב היו שלושה, ארבעה מחבלים. זה נראה לנאוריי שלושה, אבל כמה מטרים ליד היו עוד שלושה ועוד שלושה. ואנחנו מתחילים בעצם מה שמלמדים אותך בצבא. לסגור דווח כמה שיותר מהר, תחיל ריצה אל היד, לצמצם דווחים, לגרות את האויב, להראות תנועה, להראות שאני פה, שירו בי ולא באזרחים, להיות השכבת מגן הראשונה, למרות שגם אני אזרח, אבל אני נכנס במוד של כיתת כהנות של צבא, ואנחנו בעצם מתחילים לצמצם דווח. אין שום מודל בצבא, אין שום תרגולת, איך מישהו עם אקדח מסתער על RPG, אבל זאת המציאות כרגע. אני נכנס עוד ראשון בחוליה, מאחוריי נמצא נאורי החייל והמאבטח. אנחנו מתחילים לצמצם טווח, עוברים מחסה למחסה, מתקדמים. זה רחוב מאוד צר, רחוב מוות. זאת אומרת, אין הרבה מישהו עומד עם אוטומט ומנגן עם הקלצ'ניקוב או עם מכונת ירייה, אין כל כך הרבה סיכוי לצאת מזה, אבל אתה פועל אוטומט להגיע כמה שיותר מהר למחבל, כי בינך לבינו יש 100 מטר, אבל המון בתים של אזרחים בצדדים. זאת אומרת, אם אתה תגיע, אז הוא ייכנס לבית של אזרחים. אז אנחנו בריצה מהירה, תוך כדי תפיסת המחסות. באחד מהקפיצה ממחסה למחסה, כשאני עם אקדח מופנה קדימה וכדור בקנה, אני מזהה דמות מולי, ממש בשבריר שנייה. המחבלים הגיעו עם מדים של צהל, הגיעו עם וסטים,
המחבלים לא הגיעו עם שלט, אני מחבל תירה בי. אז מגיע איזשהו רגע מסוים שאין לך זיו ודאי, שאתה לא יורה, כי אולי זה עוד אחד מכוחותינו שנכנס לרחוב ואתה לא... ובשבריר הזה הוא יורה ראשון, הוא יורה צרור, בצרור הזה אני חוטף כדור ברגל, נפצע בירך, בחלק העליון של הירך, אני מדדה על רגל ימין, צועק לחבר'ה שמאחוריי, נפצעתי, נפצעתי, קיבלתי כדור ברגל, ואז אני נוחת על הבטן, ככה, בצורה שאני מחזיק את האקדח עם שתי ידיים, על הבטן, ממשיך להסתכל קדימה. לימיני, נעוריי נהרג, בצור הזה או בצור שאחריו, כמה מטרים קדימה יותר, כנראה שהוא הספיק עוד להתקדם קצת, נעוריי נופל בקרב בזמן הזה. המאבטח אחר כך סיפר לי שבאינסטינקט שלו היה להיכנס ולמשוך אותי החוצה. אבל הוא יודע שאם הוא נכנס, הוא לא יוצא. אז הוא הפעיל שיקול דעת, הוא אמר להם, יש קלאץ', יש אקדח, יש שטח פתוח, אני בנחיתות. הוא הולך לאגף מימין כדי להיכנס לתוך שטח בנוי, לצמצם דווחים ויהיה להם, הוא ינסה לשבור את היתרון שיש למחבלים עליו. אני בינתיים שוכב על הרצפה, מרגיש שהמון דם מתחיל לרדת מהרגל. מהרגל שותת דם, מאוד כואבת. אני כרגע מנטרל את הכאב בצד, מסתכל קדימה, מלפני יש מכונית, היא מעבר סוג של מסתור ממני למחבלים. אחריה אני מזהה עוד מיגונית, במיגונית אני רואה רגל של אישה, בלי זוזה, שוכבת. אני מניח באותו רגע שהיא נהרגה, עומד מישהו בתוך המיגונית, כולו פצוע, שותה דם. בתפיסה שלהם הייתה שהם מגיעים למקומות בלי מיגונית. וכשכל הבתים יוצאים למיגוניות, הם פשוט נכנסים למיגונית ויורים בכל מה שבפנים. גם מהבית לידינו, שכל הבניין, שכל האנשים בבלוק יצאו החוץ על חדר המדרגות, ופשוט נכנסו לחדר המדרגות וירו בכולם, יש שם כמעט 10 הרוגים בבניין אחד. פשוט עברו מקומה ראשונה לקומה השנייה והכניסו את כולם. וכל האנשים אומרים לי אחר כך, אנחנו שומעים את הצבע האדום, אנחנו רוצים לצאת, ובחוץ שומעים יריות. אתה לא יודע מה יישאר בחוץ או בפנים. אז מלפניי יש מיגונית עם שני אנשים, בסוף אמרו לי שהיו שם 3 הרוגים, שפשוט גם מי שחי כרגע לא הספיקו לפנות אותו, כי מד"א לא מפנה תחת אש. ואני שוכב שם על הרצפה לפני המכונית, אני לא יודע אם המחבל יודע שאני חי, והוא עדיין בדרכו אליי, או שהוא חושב שאני מת כי רואה אותי נופל. אני אמשיך לכוון קדימה, כל הזמן מחכה לראות מה קורה, עיריות ממשיכות להתבצע מעליי, כל מרחב יש עיריות כל הזמן. אחרי כמה זמן אני רואה שעדיין במחבל לא מתקרב, אני מוצא את הפלאפון מהכיס שלי, מיד שמאל, מניח אותו ליד הראש שלי, ואז אני מבצע 4 שיחות. השיחה הראשונה הייתה בעצם הקלטת וואטסאפ, לא וואטסאפ השכונתי פה של הקהילה שלנו. הרב שולח הודעת וואטסאפ בשבת, אני מניח שזה יעשה הד, אז כל מה שרק יראה, יתלבט אם לפתוח או לא, אולי יראה שאני כותב את הוואטסאפ, אז כולם בטח יפתחו. ואני מקליט שם, חברים מחבלים בשכונה, קיבלתי כדור ברגל, כולם ייכנס להם מרחבים מוגנים, לא לצאת. זו הייתה הקלטה הראשונה. לאחר מכן, השיחה השנייה הייתה לרפשץ, החבר שלי בעוטף עזה, 20 קילומטר מכאן, שהוא זה שהקפיץ אותי בהתחלה, ואני אומר לו, דן, תבין את האירוע. זה לא פשיטה שהמחבלים יוצאים מעזה. הם כבר כאן באופקים. קיבלתי כדור ברגל מקלצ'ניקוב, המחבלים 20 קילומטר מאחוריך. הוא בהלם, הוא מספר את זה לחבר שלידו, טל ממן. אמר לו, הרב שחר קיבל כדור ברגל באופקים עכשיו. אחרי שעה, שניהם יהרגו בקרב, במבטחים. יכול להיות שהייתי האחרון שדיבר איתם. לאחר מכן, שיחת טלפון השלישית, זה לאשתי ולילדים. אני שוכב על הרצפה, ואני לא יודע איפה המחבלים עוד מסתובבים. אולי הם כבר הגיעו לבית, אולי הגיעו לרחובות. אני מתקשר אליהם לאבישג, מחבלים בשכונה, להיכנס לממד, קיבלתי כדור ברגל, אבל הכל בסדר. השיחה הרביעית, זה למוקדן של מד"א, 101. אני מתאר לו מה קורה, מחבלים באופקים, קיבלתי כדור ברגל, אני שרוע על הרצפה, ברחוב, וכל זה תחת ירי עדיין, ואני עדיין מחזיק את האקדח, מלווה מבט, מחכה כל רגע שיתקרב מישהו. ואני מאותה נקודת זמן צריך להחליט מה אני עושה, או שאני ממשיך לחפות קדימה, או שאני מנסה לזחול, לתפוס מחסה בבית צמוד, אבל אני צריך לפנות את הגב, או לעשות מה שהמוקדן מנסה להגיד לי לעשות, לסגור את ה... לחוץ על הפצע היציאה, שהדימום יפסיק. אני אומר לו, אני לא יכול. אני צריך להמשיך להסתכל, אני צריך להמשיך להחזיק את האקדח. הוא אומר, תחזיק את האקדח ביד ימין, תלחץ ביד עצמו על הפצע. אני אומר לו, אני לא יכול. אני כרגע מחליט להמשיך לכוון את האקדח קדימה. ואז אני שומע את הירי מתחיל להתקדם מכיווני.
המחבל מתקרב, השמע תאירי יותר ויותר חזק, יותר ויותר קרוב אליי. הפלאפון נמצא ליד הראש שלי, אני מחזיק עם שתי ידיים את האקדח, אני צועק למוקדן, תפסיק לדבר, המחבל מתקרב. אני שומע אותו לוחש למוקדן שלידו, מלחמת יום הכיפורים, מחבלים רצים באופקים ברחובות. ואני מחכה ככה עם האקדח, אני לא יודע אם הוא בא להרסס אותי מלמעלה ולגמור את הסיפור, או שתכף יופיע לי בין הכוונות, ואני עומד להוריד אותו, מחכה, ורעש על יריות, ופתאום שקט. אחר כך אני מבין שאותו חבר מאבטח שהגיף מימין, הוא נכנס לבית, ושם הם נתקלו אחד בשני, זו אחד השני, ויהו אחד השני, והוא הצליח להרוג את המחבל. איפה שהמחבל הגיע אליי. באותו זמן הוא מספר שם לשוטר, איתמר, הוא לא היה במשמרת, הוא היה בבית, קפץ, הוא שמע את הירי, אומר לו, הרב שחר נמצא שם, פצוע, איתמר מגיע אליי, הוא מגיע מאחוריי. הוא רואה אותי שוכב ככה ברצפה עם אקדח מכוון כלפי קדימה, הוא צועק לי, הרב, הרב, אני פה, אני פה, זה איתמר, הייתי חובש, נטפל בך. הוא בעצם בא ומרים אותי, סוחב אותי פנימה לבית הצמוד, שובל שדם מלווה אותנו כיוון הבית. הבית היה נעול, סגור, המשפחה מזהה מהחלון קרוב הזיהוי של משטרה, פותחים את הדלת, אנחנו נכנסים, הוא משקיע אותי על הסלון, בסלון ברצפה, חובשתי עם אגבות, מה שאפשר, איזה חבישה מאולתרת מהר על הפצע, לשים מהפילחץ, מסביר למשפחה שנמצאת שם, ללחוץ איפה שהחור יציאה נמצא, לפילחץ כל הזמן, ולאחר מכן הוא יוצא לקרב, המשיך להילחם. אחרי דקה נכנס עוד אזרח, ואומר לי, נגמר לי הכדורים מהאקדח, תביא את האקדח שלך, אני רוצה להמשיך להילחם, אני מביא אותה האקדח שלי, ולמעשה אנחנו נשארים בלי שום הגנה, כשהמחבלים עדיין נמצאים ברחוב בחוץ. הוא יוצא החוצה, אני אומר למשפחה, לסגור דלתות, לסגור חלונות, לכבות את האורות, שחשבו שהבית ריק, ואני שוכב שם בסוף שעה וחצי. שעה וחצי אני שוכב בסלון של הבית הזה, מדמם, שכל דקה שעוברת אני מבין שהסיכוי שלי להמשיך להיות יורד ויורד. מכאן בעצם אנחנו מתחילים סבב אינסופי של טלפונים למד"א, ממוקדן למוקדן, שאולי איזה מוקדן כן יחליט לשלוח אמבולנס, אבל אם הם לא שולחים אמבולנס, אותה שיחה כל הזמן, תפעילו לחץ על הפצע, אל תנו לאכול, אל תנו לשתות, תוודאו שבהכרה, אני שם שעה וחצי נמצא בהכרה. אני זוכר רגע אחד שאני שוכב שם שעה וחצי ואומר לעצמי, כל כך הרבה עוצמה של כוח אש, זה מה האקדחים של אזרחים יכולים לעשות מול דבר כזה? אתה שומע פגזים, אתה שומע טילים, אתה שומע רימונים. אני אמרתי בלב, צריכים כוח אש לצבא כדי להכריע את זה. בתפיסה שלי בהתחלה היו שלושה מחבלים. אמרתי, כמה זמן לוקח לחסל שלושה מחבלים? כמה זמן? רבע שעה, חצי שעה. אבל אתה שומע ירי וירי וכמויות שונות. אבל אולי הדבר החשוב יותר בסיפור הזה, שמה שקרה, כי אזרחים, עשרות של אזרחים ושוטרים קפצו על אזרחים אלי קרב ושאירו את המשפחה בבית, הצלחנו לייצר טבעת של לחימה מסביב למחבלים. זאת אומרת, כל האירוע של הקרב של אופקים היה בתוך כמה רחובות. בחצי השני של העיר אופקים היו הקפות שמחת תורה ורקודים. היו הקפות של אזרחים מסביב למחבלים מבצעים ירי, והמחבלים לא ציפו להתנגדות כל כך מהירה וכל כך חדורת מטרה של אזרחים שבאו והצליחו לייצר לחימה אפקטיבית ולתקוע את המחבלים במקום. הם נשארו בתוך כמה רחובות, אני נמצא שעה וחצי מדמם ואני שומע את כל הירי מימיני, משמאלי, מקדימה, מאחוריי, אבל הכל כאן, הכל נמצא כאן. ואם אזרחים לא היו מגיעים בכזאת מהירות או בכזאת נחישות, האירוע היה מתקדם לכיוון אחר של אופקים, זה האירוע אחר לגמרי. הם באו עם מפות של כל בתי כנסת בעיר. הם ידעו איפה יש כל בתי כנסת. הם ציפו וחיכו לאזרחים, נשים וטף, שהולכים לעשות הקפות ברחובה של עיר עם שמחת תורה, עם ספרי התורה, ולעשות פשוט מרחץ דמים. הם התחילו מהשכונה פה, הרחוב לידינו, של השכונה הישנה, שבהם גם אין ממדים, והם יודעים שבזמן הצבע האדום אנשים יצאו לרחובות, או יצאו לחדרי מדרגות, הכל היה מתוכנן. אבל מה שלא היה מתוכנן, מה שלא היה צפוי להם, זה האומץ של האזרחים והשוטרים שבאו להציל את העיר שלהם. באופקים היו לנו 48 הרוגים. 9 מהם היו בכלל מחוץ לעיר, בנסיעה מחוץ לסדרות, זאת אומרת, 39 הרוגים כאן בעיר אופקים. למעלה מחצי היו אזרחים לא חמושים, שפשוט היו קצון הטבח. אנחנו גם הצלחנו לראות שאזרח בוגר שירות קרבי בצה"ל, שיוצא עם כפכפים מאקדח,
הוא מצליח לייצר לחימה אפקטיבית יותר ממיטב הלוחמים שחמאס יודע להציג, עם מיטב התחמושת שהאיראנים יודעים לשווק להם, בהפתעה גמורה, עם הסוואה של מדי צה"ל, ואנחנו בלי שום סיכרון, בלי שום הכנה, והם מגיעים מתואמים לחלוטין. רמת הלחימה של אזרחים גם הייתה יותר גבוהה מאשר מיטב החמאס שהגיע לכאן. אז הלחימה מתבצעת פה שעה וחצי, אני שמעת כל הקרבות כאן ממשיכים, ואני מבין שמדר לא מתכוון להגיע. אני גם מדבר עוד שיחת טלפון אחת עם אשתי, ואשתי אומרת לי, שחר, אתה כבר שעה מאבד דם, כאילו, מה קורה? לא מפנים אותך, לא יהיה את מי לפנות. ואז אני מבין שצריך לחשוב מחוץ לקופסה. אני מתקשר פה לחבר מהקהילה, שנזכרתי שהוא באיחוד והצלה, והוא גר בשכונה שלי. אני מתקשר אליו, אומר לו, גד, תשמע, קיבלתי כדור ברגל, אני שוכב פה ברחוב הגורן, אולי אתה פה באזור. הוא אומר לי, כן, הוא לוקח איתו שני חברים מהקהילה, חמושים, אחד מחפה מקדימה, אחד מחפה מאחורה, עוברים בין הרחובות, תחת אש בלחימה, בין שוטרים למחבלים. אמרתי להם, תזהו את הבית לפי השובל דם בכניסה. אחד החברים שפינה אותי היה אמיתי אוחיון, שאבא שלו ואחיו נהרגו רחוב אחד לידי, משה ואליעד. כששמעתי שהם נהרגו, אז שאלתי איך הם נהרגו, חשוב לדעת, האם היה אפשרות לאליעד זמן לחלץ את אבא שלו, והוא חילץ אותי במקום. אבל לא הייתי יכול לחיות עם התחושה הזאת. כששמעתי שהם נהרגו עם כדור בחזה, לפחות נחמתי שזה היה מהיר, אני מקווה, ושלא, הבן לא בחר בי במקום באבא. כשהם מגיעים, אני מבין שתחנה אחת לפחות, אנחנו מצלחנו לעבור שאני אקבל טיפול רפואי מסוים, פה לפחות, עושים חוסם עורקים, תחבושת על החור רצייה, ומבקשים את הטנדר של המשפחה, ממוסים אותי מאחורה על החלק האחורי של הטנדר, ומתחילים נסיעה. הטנדר נראה דומה לטנדר של המחבלים, ואתה לא יודע מי יראה לך, שוטרים או מחבלים, נוסעים ברוורסים, נוסעים כמה שיותר מהר, ואנחנו מגיעים בעצם עד לצומת גילת בצורה הזאת, צומת גילת מחכים אמבולנסים, שמשם הם בעצם לוקחים אותי לסורוקה, לקבל טיפול רפואי. הסיפור המרכזי שאני אומר שאופקים, הסיפור שלה, זה סיפור של גבורת האזרחים, גבורת השוטרים שלא היו בתפקיד. הגבורה הספונטנית קרה ויוצא לך ללמוד הרבה ספרי קודש וכתבים על מה, ממה עשויה הנשמה היהודית, הנשמה הישראלית של עם הנצח, ונצח ישראל לא ישקר, לא מפחם דרך ארוכה, ונצח ישראל לא ישקר. ואתה רואה את זה בפועל. אתה רואה בעצם את המיוחדות של עם ישראל. כשפה בשכונה, כשאנשים ספונטנית נקראים אלי קרב, כל אחד מהם אומר, הנני, הייתה לי פה שכנה. כשהבן שלה יצא, הוא אחד ממי שפינה אותי, הבן שלה יצא עם הנשק בשחק או בטירונות, היא אומרת לו, לאן אתה הולך? הוא אומר לה, מחבלים, אני הולך. אז היא אומרת לו, לפחות שים חולצה לבנה שיזהו אותך. זאת אומרת, זה המשפט של האמא. המשפט של האמא היהודייה, קח חולצת זיהוי. עם ישראל חטף כדור, ודיממנו. נהרגנו ונרצחנו, אבל אנחנו עכשיו קמים או משתקמים, אנחנו נהיה יותר חזקים ממה שהיינו לפניכם. זה תהליך שאנחנו צריכים לעבור כנראה. הסיפור פה הוא סיפור של אזרחים. הצבא, כשהוא הגיע, הוא הגיע בשתיים בצהריים. האירוע התחיל בשבע בבוקר. יושב לידי בבית חולים יסמניק שקיבל חמישה אישה כדורים, והוא אמר לי, כשיצרנו לקריאה, קיבלתי פשוט כל המפה. איפה אתה רוצה להיות? יש לחימה בין סדרות, יש לחימה באופקים, יש לחימה בין נירים, יש לחימה ב... אתה קיבלת התרעות בכל מקום, הצבא נצרך להגיע בכל מקום, והוא לא צריך להגיע לכל מקום. הוא לא אמור להגיע לכל מקום בכזאת התרעה. הצבא הגיע כאן בשתיים בצהריים, האזרחים חיסלו את רוב המחבלים בעצמם, אזרחים ושוטרים עם אקדחים. כשהצבא הגיע, כבר המחבלים התבצרו בתוך שני בתים. בית אחד עם חמישה מחבלים ורחל המפורסמת, ובית נוסף עם שני מחבלים. זאת אומרת, האזרחים והשוטרים שהיו כאן הצליחו להבריח את המחבלים הנותרים אל תוך בתים, והגישו את הבתים האלה לצהל על מגע של כסף. זה הסיפור המיוחד של אופקים. בתפיסה אתה יוצא על אירוע של מחבל בודד עם סכין או אקדח, אבל אתה מוכן גם להסתער מול גדוד אם צריך, כי זה עם ישראל. השבוע אני בשיקום בעדי נגב, והלכתי לקרוא את עצמי אקדח חדש. להיות מוכנים לקרב הבא. לפני חצי שנה, כשהייתי מטווחים בכיתת כהנות, פגשתי את אחד מהקב"טים של אופקים,
אתם מופקים, אני מופקים, והתחלנו לדבר. אמרתי לו, תגיד לי, מה קורה אם מחבל נכנס לאופקים היום? הוא אומר לי, אם מחבל נכנס לאופקים, יש לנו הרוגים. אמרתי לו, אתה יכול לחיות עם עצמך? עם משפט כזה? מה זה? בואו נקים כיתת כוננות. בואו נקים כיתת כוננות, לפני חצי שנה. הוא אמר לי, קדימה. התקשרתי למשה אוחיון. בסוף נהרג רחוב לידי אחד עם הבן שלו. אמרתי לו, בוא, פגישה יום ראשון, מחלקת ביטחון של העיר, להקים כיתת כוננות. קבלנו פגישה. אני הייתי אמור להשיג את הלוחמים מהקהילה, משה היה אמור להשיג תרומות של ציוד, והם היו אמור להשיג את הראשונות ואת הנשקים, והתחיל תנועה. אבל כוח הנסיבות ובלי הזמן בסוף להתמסמס, באף עיר אין עיר כיתת כוננות, אז למה באופקים צריכה להיות מיוחדת? אבל יש בי קצת רגשות אשמה שלא עשיתי מה שצריך לעשות. אז ממתי שנפצעתי ועד היום אני עסוק מאוד בלהקים כיתת כוננות פה באופקים, אתמול, רשמית, הייתה פגישה של הכיתה. יש כבר 26 לוחמים בכיתה. תשמע, הקמנו אותה רשמית, אחרי מתחילים את ההכשרה שלה. ואני מגיע למפגש, הלוחמים שם רואים אותי עם קביים, ואני לא מבין, אם הגעת לחדר הנכון, כאילו, אתה חלק מהכיתות כוננות, אומר להם, חבר'ה, הקביים הזה במקום M16 בינתיים, צריך להחזיק משהו ביד בינתיים, זה זמני. אנחנו מתכוננים לקרב הבא. עם הנצח מסתכל קדימה, לא מסתכל על מה שקורה עכשיו. כשאנחנו מחלימים, המילה מלחמה והחלמה זה אותם אותיות. אנחנו מחלימים. אני זוכר כשהייתי בשיקום בסורוקה, בימים הראשונים, הייתי על אופניים, הייתי גמור וכאוב, ואז הגיעה אמא של בני הריין לבקר אותי, שהבן שאני הרג מלחמת לבנון השנייה. והיא לא רוצה להפריע בטיפול, אז תוך כל שאני מפדל, היא מדברת איתי. ואז היא אמרת לי, למה אתה עושה את זה כזה לאט? עכשיו אני כדור ברגל, מזיע, גומר על עצמי בכאבים, היא מתחילה לנזוף בי. למה אתה עושה זה כזה לאט? אתה לא מבין שאנחנו במלחמה? במלחמה עכשיו שלך היא להבריא? אתה צריך להבריא קדימה יותר מהר. ואני עם האמירה הזאת עובר אחר כך לקהילה שלי. אמר לכל הקהילה. כולנו לוחמים. ללוחם שלובש מדים, הוא יודע מה המשימה שלו. לחסל את המחבל. וגם פה, גם לאימא יש משימה והלחימה שלה, היא לגדל את הילדים שלה עכשיו עם עוצמות, עם כוחות, ולהיות כמו לביאה. ולבת שירות יש משימה שיות מגדלור של שמחה, של להפיץ אור וטוב וחסד בקהילה שלה. גם הילד בן 6 ו-7 בבית. המשימה שלו זה לוודא שכל האחים שלו שמחים. לא לריב עם אף אח ולוותר על כל דבר שיש בבית. ואם הוא רואה מישהו שקצת עצוב, המשימה שלו עכשיו זה להיות חייל של שמחה בבית. כולנו במלחמה. אין לנו את הפריבילגיה ואת היכולת לשבת ולסגור תריסים ולהגיד, אני פצוע, תסלחו לי, אל דברו איתי עכשיו. זה לא יכול להיות עכשיו. לא עכשיו. עכשיו, גם מי שמחלים הוא במלחמה. הוא יעשה באופניים יותר חזק, הוא ילך ויעשה עוד משימה ועוד בירור עם חבר שהוא צריך משהו. בא אליי לפני כמה ימים, השר עמיחי אליהו, אז היועץ שלו אמר לי, אולי תביא אותנו איזשהו חמל, שמרים את הפעילות של אנשים. אמרתי לו, החמל זה כל הבתים פה. תיכנס לכל הבתים פה בקהילה. תראה בית אחד עושה כביסה לחיילים שנמצאים פה. תראה בית אחר עושה סדנה, טיפול לילדים. תראה בית אחר חלק עכשיו משלחי מזון. תראה בית אחר, כל הבתים הפכו להיות חמל. כל הבתים. וזה חשוב, הילדים יגדלו על זה. ידברו בשפה הזאת. כרגע יש נחות ברגל, אני לא יודע אם היא זמנית או קבוע. אני לא יכול להזיז את רגל שמאל, את החלק התחתון שלה. אבל נראה לי שיש לנו מושג ביהדות שאומר לקבל את האיסורים באהבה. לפעמים אדם מקבל את זה קצת בכעס, או באי השלמה, כשהוא חושב שהיה משהו אחר שאפשר היה לעשות. הוא אומר, אוי, הייתי עושה משהו אחרת. פה זה לא היה. עשיתי רצון השם, עשיתי מה שהיה נכון, רצתי לקרב ונעשה את זה מחר שוב פעם. ואם זה היה המחיר שאני הייתי צריך לשלם, זה היה מחיר קל. ואם היה צריך לשלם מחיר יותר כבד, הייתי מוכן לשלם גם אותו. אחרי שאתה חוטף כדור קלצ'ניקוב פה, באותה מידה זה יכול במקום אחר, אני יכול לדבר עם משפחות שכולות קצת יותר בגובה העיניים. מה שלפני כן כרב קהילה, כשלוויתי משפחות של שכול, משפחות של אבלות, הייתי במעגל חיצוני יותר. הייתי מחבק בלי אפשרות באמת להבין מה שקורה. אבל כשהמשפחה של נורא סעידיאן, החייל שנהרג לידי, מבקשת ממני לבוא אליהם הביתה ולספר להם על הרגעים האחרונים שהוא עבר איתי בקרב, כי אף אחד לא היה שם, רק אני והוא.
ואני בעצם האחרון שאולי יכול לתת להם קצת סגירת מעגל. כתובנה של מה קרה עם הבן שלהם בזמן הזה. סוג של חסד. לעזור לאמא, לעזור לאבא, לספר להם על הרגעים האחרונים של הגבורה של הבן שלהם. אני אומר להם שאם זה מנחם אותם, אז כנראה שהוא לא סבל הרבה. שזה מהיר. אם זה מנחם אותם, אז לדעת שהוא מת עם הנשק ביד. שהוא קיבל את הכדור תוך כדי הסתערות. ויש משהו הרבה יותר אינטימי שלי כרב קהילה עם המשפחות של ההרוגים. גם כשנדבר עם לוחמים, כשנדבר עם מגויסים, עם מילואימניקים, עם ערוצי חדשות, כשאני אומר להם, אנחנו מסתערים, גם אם זאת תהיה ההסתערות האחרונה שלנו, אנחנו מוכנים. ואני אומר את זה גם כשהילדים שלי יושבים לידי. כשהם נמצאים פה כחיילים לידינו, או כשהתקשורת לידינו, כשאני אומר את זה בדבר תורה בערב שבת בבית אבלים, שנים, זה החינוך. זה המסר. לבכות את המשפחות האבלות זה משהו שאני חושב שמצווה לעשות איתם. כי אתה חולק איתם משהו שאנשים בחוץ לא עוברים. יותר מזה, עכשיו פגוש את הלוחמים שהיו איתך בקרב, כשפגשתי בפעם הראשונה את החבר'ה שמשכו אותי מהקרב או הצילו אותי, שירו לידי, הדבר הראשון שאתה עושה זה לחבק ולבכות. כי הבכי אין לו מילים. כי מי שלא שם לא יכול לדעת, לא יכול להבין את התחושות, את הראות שנבנתה באותם רגעים. את מה הגיבורים שכתף וכתף חוו, ואת המחשבה שעוברת לכולנו, למה אנחנו חזרנו ולא הם. זה דמעות של עצבות, או יש נכון שהאבלות, לא עצבות. ודמעות של גבורה. אולי גם קצת דמעות של שמחה, של עם ישראל חי. אני מוכן למות, והחבר שלי מוכן למות. בסוף עם ישראל חי. עם ישראל היה, עם ישראל יהיה. עם של גיבורים. עדותו של הרב שחר בוצחק הוקלטה באופקים על ידי ארגון עדות 710 ביום 26 באוקטובר 2023. ארגון עדות 710 שם לו למטרה להקים ארכיון עדויות של אירועי 7 באוקטובר, שישמר לדורות. תיעוד העדויות של מי שהיו בלב התופת מביא את סיפורם במילים שלהם ובקולן. הסקט 710. עדויות משבעה באוקטובר.